טוב, אז היינו בהגדה. ואיפה היינו בדיוק? אני אגיד לכם בשנייה, כן. אחרי כך פס. אז כדי לעשות רק... לחזור? קצת בקצרה לעניין של הכרפס ועל הרחיצה שמקודם. אז זה העניין של הרחיצה. בארמי רחיצה זאת אומרת ביטחון. ואנחנו יודעים פה רק לקרוא איזה אולי איזה דבר אחד יפה שהיה. אז פה הוא מין ירק שאוכלים אז, והוא בכלל מוכים לקדנות, שהוא דיינו שמרמזים אף על פי ששתינו כוס ראשון, עדיין לא זכינו לאכול המצה, שהוא מאכל מלאכים בחינת מן, כמו שאמרו אבותינו זכנו לאחר, רק אנו צריכים לזכור תחילה עניותנו, כי אתה בפסח הוא תחילת התקרבות, קודם מתן תורה, קודם התערותה ללדתה, אכילתנו בבחינת מאכל בהמה, בבחינת ואכלת את ירק השדה. מחמד גם באכילת עץ הדעת. אוקיי, אז זה לא מה שרציתי לקרוא, אבל פירן זה יפה. אולי יותר למעלה, בוא נראה, כן, הנה פה. הוא חץ כרפס. אז צריכים ללחוץ ידיו במים, קודם האכילה מחמד, שעיקר הפרנסה נמשכת על ידי המלכות, על ידי שהמלכות מקבץ כל הביטחונות של כל באי עולם, שכולם מסתכלים ומצפים אל השם על הפרנסה. אוקיי. ועולה, זאת אומרת, המלכות עולה, עם כל אלו הביטחונות, אל הידיים, שיש בים החוכמה, וממשיכים משם פרנסה. על כן צריכים ללחוץ, לחוץ ידיו במים קודם האכילה, כדי להמשיך ממי הדעת של... ים החוכמה, בגדי להיטהר את עצמו מכל הטומאות שבאים על ידי הרוחשות שמבלבל הדעת לקדושה, אילו יש כוח בידיו להמשיך פרנסה לידה, שהפרנסה הוא רק על ידי טהרת הידיים במים, עד שנכללים בידיים שיש ביד החוכמה, שמשם כל הפרנסה, ועל כן בפסח רוחצים הידיים ואוכלים את הכרפס. אוקיי, אז פה שתי דברים. הביטחון זה יכול להיות כאילו, כמו שאנחנו יודעים בדרך כלל, שלבטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו פרנסה, וזה ממש ידוע. אבל דבר שני, הוא גם כן כאילו להיות ממש... להיות ממש ישר בעניין של, של הפרנסה. זאת אומרת שלא לגנוב אף אחד, ולא לגזול, ולא לעשות דברים כאלה שהם באמת מגונים, וזה מראה על הביטחון של הבן אדם, שאם אין לו את זה, אז מה יש לו? אוקיי? ונראה לי שיש פה קצת בעיה בדפים, אבל בואו נראה מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, והלילה הזה כולו מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, ולילה הזה מרור, כולו מרור. שבכל הלילות אין אנו מטבלים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, ולילה הזה כולם מסובים. פה אם אתם רואים יש ארבע דברים, דבר ראשון זה חמץ או מצה ופה כולו מצה, דבר שני שאר ירקות ופה רק מרור, כאילו בעיקרון, בסדה לפחות, דבר שלישי, אנחנו טובלים ידיים, עושים נטילת ידיים רק פעם אחת בדרך כלל, ופה אנחנו עושים שתי פעמים. בדרך כלל כל אחד יושב כמו שהוא רוצה, או מסובים או יושב, גם לפי המצב שלו, אבל פה בלילה הזה כולנו מסובים, אוקיי? זה ארבע דרגות, אז מה נשתנה? בליל פסח מאיר אור האין סוף גדול, באור גדול. אך אף על פי כן, בהכרח שיהיה איזה צמצום בכדי שנוכל לקבל האור בהדרגה ומידה. זה מבחינת השאלות ששואלים הבנים בפסח. זה כאילו, זה יפה מאוד שזה, אפילו חוץ מהפשט שזה בשבילם ובשביל הדורות והכל, שזה כאילו הפשט, לא רק הפשט אלא גם העיקר נראה לי. אבל פה, תראה, זה גם כן יש איזה בחינה יפה מאוד מבחינת הסוד, שהיא מבחינתי גם כן עיקרית. שזה הולך לשתי כיוונים. כתוב, ומכל מלמדי, השכלתי. זאת אומרת מה? שהתלמיד הוא יכול להיות יותר חכם וגדול מהמלמד. וגם אם לא כעת הוא לא יותר חכם, אבל אף על פי כן, לפעמים השאלה של התלמיד זה מה שיחכים
אתה מלמד. וזה בדיוק פה את הדבר. להזהיר הגדולים על הקטנים. זה פירוש, זאת אומרת שאתה, על ידי שאתה מוסר נפשך, שאתה מלמד תורה לבניך, שזה התלמיד הראשון שצריך שיהיה לכל אחד, אז על ידי זה דווקא הקדוש ברוך הוא מאיר לבן אדם, שיהיה לו איזה, איך אומרים, התעוררות בדעת, ואז גם כן הוא מקבל מזה מים החוכמה. זאת אומרת שעל ידי השאלות של הבנים, דווקא זה מרמז דווקא בצמצום, על באמת מה שנשמתו צריכה. ויכול להיות שהוא לא, בגלל כל מיני בלבולים, או גאווה, או כל מיני דברים, וגם אדם קרוב לעצמו, והוא לא בהכרח רואה את עצמו, אז יכול להיות שבאמת הוא לא רואה את, את המצב שלו. אבל באמת השאלות והצמצומים של שהבנים שואלים, זה ממש מצמצם את הדבר לעניין, ממש ישר לעניין. כמו שכתוב במקום אחר, שהצדיק החכם, הוא מדריך את האדם בדרך ישר. מה זה ישר? ישר לעניין, הכי קצור, בדרך קיצור. הכי קצר לעניין, כן. אז בואו נעשה לעשות בדיוק ככה. זה בחינת השאלות ששואלים הבנים בפסח, כי השאלה והקושיה היא בחינת הסתרה, הסתרת הידיעה בבחינת צמצום כדי שלא יתלהב האור יותר מדי, אך אף על פי כן צריך שתהיה השאלה בדרך חוכמה בבחינת שאלת הבן חכם שמודה בכל התורה, אך הוא שואל על מה הכל מרמז, אבל חלילה לשאול כבן רשע, אם צריך להיזהר בנפשו שלא יהיה הצמצום בבחינת הסתרת פנים מהשם יתברך רחמנא ליצלן, עד רבה עיקר הצמצום צריך להיות בכדי שעל ידי זה נזכה להמשיכו רעיינסוף וליבו. וזה הכלל בעיקר. מה זה שאלת חכם ושאלת רשע? שאלת חכם זה מי שבאמת רוצה לשאול כדי להבין איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר טוב. שאלה בינונית זה סתם מי שרוצה לדעת, כאילו יכול להיות שזה גם יעזור לו, אבל הוא עדיין לא מודע מהכוונה המדויקת שהוא עושה את זה כדי לעבוד את השם, רק סתם הוא שואל בגלל שיש לזה סקרנות יכול להיות טובה, אבל גם לא. וגם יש שאלת רשע שהוא מוציא את עצמו מן הכלל, מוציא את עצמו מן התורה, בכלל לא רוצה לעבוד את השם, זה סתם שאלה כדי לדעת איך לסתור, כאילו אפילו אם זה לא נגלה בעיניו ובראשו, זה שאלה רק לסתור ולדעת איך להיפטר את עצמו מהמצוות ומהתורה, ומעול של הקדוש ברוך הוא, ולכן זה שאלת רשע. ולכן צריך להיזהר שכולנו כבנים, נכון? כולנו, אם כמו שאומרים בראשונה אומרים, אם כבנים, אם כעבדים, ופה, בפסח, כולנו כבנים, ולא כעבדים. אז לכן, אם אנחנו כבנים, צריך להיזהר שגם השאלות שלנו דווקא הם צמצומים. והצמצומים האלה, הם טובים גם לנו, שכתוב שלא רק הבנים הקטנים, אלא כל מי שלומד את הסדה של פסח, הקדוש ברוך הוא בעצמו יושב ושומע לכל הפירושים שיש בלילה הזה. זאת אומרת שזה ממש חשוב לשאול שאלות, אבל השאלות האלו צריך להיזהר מאוד שיהיה כבן חכם ששואל לעניין, כדי איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה יותר טובה. אוקיי. אז הכינו ללמוד משהו חשוב פה, אני חושב. סליחה, מה נשתנה? מה שחייבים בליל פסח, שישאלו הבנים קושות מה נשתנה? כי אז מאיר אור האינסוף באור גדול וכו', שעל ידי זה הייתה גאולה, אך אף על פי כן בהכרח שיהיה איזה צמצום וכו'. אוקיי, ראינו את זה כבר. אוקיי, יופי. עכשיו, חד גדי הזה בסוף, לא יודע מה זה עושה פה. וואי, ניסיתי לעשות PDF יפה, והנה מה זה נותן לי. אולה, לא, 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 חברים. אף על פי כן, אף על פי כן. לא להתייאש. הנה, פה, חזרנו לעניין. אז יח"צ, אוקיי? אז יח"צ, אני מקווה שזה המשך, אני חושב שכן. יח"צ זה הזמן שאנחנו חוצים את המצה בשתיים, נכון? נתת חלק אחד לאפיקומן, זה המצה האמצעית שאנחנו חוצים בשתיים. לפי הקבלה צריך לעשות דלת אחד ויוד קטן אחד, ולקחת את החלק הגדול היפה, הדלת הזה, ולשים אותו לעתיד לבוא, כאילו זאת אומרת מתחת למפה או באיזה מקום מוצנע, ואחר כך בדרך כלל הקטן שבשולחן הוא ימצא אותו, אנחנו שמים אותו והוא יחפש וימצא אותו. וזה מרמז על הגאולה, על האפיקומן, על מה שנקרא צפון, בגלל שהחלק הגדול לקדושה יהיה אז, גם כזה מבחינת פשוט כפול משולש ומרובה, וזה גם כן עניין של המשיח שהוא הערב הגדול, הערב מבחינת ארבע אותיות, חילופי אותיות, וזהו. אז לכן פה, יח"צ, אני צריך לדקדק מאוד בעת הביציע איך לפצוע, באופן שיפצעו וישברו עליכם עם עד שיאכלו אותו בקדושה, שיזכו לקבל הערת רצון בשעת האכילה, על כן בוצעים ושורים המצה, מקודם שזו בחינת יח"צ,
ואין אוכלים מיד, עד שמסדרין ההגדה. להורות שעתה אי אפשר להמשיך תיקון המציאה, שהוא המשכת הערת הרצון, כי אם, אנחנו נמסר, כי אם העובדות שעשו בהתבואה עד שנעשה לכם כנה, ועל כן יזהירו רותינו זוכנם לברכה לדקדק מאוד בית הבציאה, איך לפצוע באופן שיפצעו וישברו לכם עד שיוכלו אותו מקדושה שיזכו לקבל הערת הרצון משעת העלה. תראו, בדרך כלל בהמשך השנה מבחינת העבדות, מבחינת כל העבודה היא מבחינת עבדות. אז מבחינת העבדות לפעמים אנשים אפילו יכולים ללכת לפעמים לאכול בעמידה, ללכת בהליכה, וזה לפי כל המצב של כל אחד ואחד. אבל פה, במצב שלנו פה, זה בדרך כלל כולם זוכים את זה. אפילו במשפחות רחוקות כולם זוכים ממש את ליל הסדר. שאתם רואים אנשים שבאים מרחוק, אפילו באוטו, בלי אוטו, כאילו אני לא אומר שזה טוב, אבל רק אני אומר את המציאות. ואנשים זוכים את זה, כמו ביום כיפור זוכים כאילו לבוא אל הקדוש ברוך הוא, כמו כן בפסח כולם זוכים, כאילו שפה הראש חודש ניסן שהוא ראש שנה גם כן, שהיה אמור להיות ראש שנה, אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא שינה, לא שינה, אבל הוא החליט לעשות את זה בראש שנה כדי לשתף את מידת הרחמים, שחז ושלום אין שינוי דעת בהקדוש ברוך הוא, רק אלא להסביר שבהתחלה כאילו הוא כיוון לעשות את זה בראש חודש ניסן, אבל בסוף הוא שיתף מידת הרחמים ועשה את זה בראש השנה. אבל אף על פי כן ראש חודש ניסן זה גם יום מולדת של רבנו, זה ראש השנה למלאכים עד היום, וזה ממש יום גדול. אז לכן למה אנחנו לא עושים את זה? בגלל שככה, ככה אני מבין, אני רק אסביר את זה בצורה פשוטה. בראש השנה זה עניין של של פשוט. וואי טוב, בראש השנה זה עניין של השיר פשוט, ולא של השיר פשוט, אלא שזה עניין של איך אומרים? של הארדות של הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא והארדותו בראש השנה. אבל בפסח זה העת שהקדוש ברוך הוא ממש, איך אומרים, הוא מגלה את מלכותו. ואיך הוא מגלה את מלכותו? על ידי עשר מכות, על ידי ניסים, על ידי פעולות שנהיים כמשתנות, אבל חוזרים כולם לעיקר ולתכלית. ולכן זה הסיבה מבחינתי, זה פירוש שאולי הוא לא נכון, אלא אולי הבנה סתם באלמה, אבל שעושים את הפסח בראש ב-15 של החודש הזה. אף על פי שאתם יכולים לטעון שגם כן יש חג בתשחי שזה ה-15 שזה סוכות, אף על פי כן החג הפסח והסדר הוא הרבה יותר מוכר, ואנשים עושים אותו הרבה כאילו יותר, ואפילו בגלויות הרחוקות כמו נגיד בניו יורק או במקומות שמה. סדר הפסח זה משהו בעולם שהוא חזק, אפילו מישהו הכי כאילו מנותק, לא מנותק אלא רחוק מהיהדות, הוא עושה סדר הפסח שהוא יודע שזה חשוב. סוכות, כל האנשים מצאו צירוצים, יש גשם, אין גשם, יש קור, אין קור, כאילו מי עושה סוכות, יש לו בניין, אני לא יכול לעשות סוכות. וגם זה קצת מאבד מהמשמעות בשביל זה. אבל עכשיו כל העניין של החמץ, ובפרט אל הליל הסדר לפחות, אנשים מאוד נזהרים בזה יותר מהרבה חגים. ולכן יום כיפור בדרך כלל הוא עניין של כאילו, אתם יכולים לראות שהיום כיפור הוא מבחינת היוד. והיוד הזה, אוקיי, של היום כיפור, הוא גם כן מרמז על עשרה שהוא באחד, כאילו שהרי יוד זה עשרה בעשרות, הראשון בעשרות, זאת אומרת שהוא גם כן מבחינת אחד. אבל 15 זה יותר מזה, זה אחד שמתפשט לחמש, אחד שמתפשט לשמחה, אחד שמתפשט לחמישה קצבים של הגוף, גם של החמישת היבשת בעולם. כשאני כתוב שיש שיבה, אבל היום אנחנו יודעים שיש חמש ארצות גדולות בעולם, יש אירופה, יש אוסטרליה, יש אפריקה, יש אמריקה, ויש חמישה גדולים כאלה. ולכן אנחנו יודעים שבעולם הזה כאילו 15 זה עניין של התפשטות המלכות של הקדוש ברוך הוא מבחינת היוד, שהוא כאילו מנותק מהעולם הזה, שהוא קצת רחוק מהעולם הזה, זה היוד. ואחר כך הוא הולך להי, ההי זה יותר עניין של הבחינה של העולם הזה, ההי. כאילו בהי בריאם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם האות ה,
שזה כאילו הרחם, הרחמים, השמחה, השורש של העולם הזה. ולכן, פה אנחנו בדיוק בדקה 15, ולכן בדיוק בקטע הזה, ליל פסח ממש יש לנו סדר, כל מיני דברים שאנחנו עושים, אלא בראש השנה מתפללים, זה פעולה פשוטה, אנחנו מתפללים דבר אחד, אבל פה אנחנו משתתפים, אנשים שואלים שאלות, זה ממש פעולה משותפת, ועל ידי זה יהיה גאולה, שכולם ישתתפו פעולה לדבר אחד, לעבדות על הקדוש ברוך הוא, כולם כאחים, שבט, אחד גם יחד, זאת אומרת ש... שבט אחים גם יחד, זאת אומרת שכולם יהיו ממש ביחד. טוב, זהו חברים, אז אני מקווה שפה ראינו דברים חשובים. אנחנו, אם יוצא השם, נמשיך עם מגיל, רק פה להגיד, אז פה ממש אנחנו חותכים את ה... כדי לחזור לעניינינו שלא לא סיימתי להסביר את זה, בכל השנה אנחנו אוכלים ממש בצורה מהירה, אבל בפסח זה עד ממש אנחנו יכולים לאכול בצורה ממש נורמלית, ולשבור את התאוות האכילה הזאת, ואז ממש לזכות ל... ואנחנו יכולים לזכות ממש לדבר יפה מאוד. סליחה, אני פה באמצע מקום שאין לי כל כך אפשרות להתרכז, אבל בפסח אנחנו ברוך השם, בגלל שזה זמן שכולם זוכים והילדים וזה ושואלים שאלות, אז אנחנו זוכים ממש שכולם אנחנו יכולים לעשות את הדברים כסדר. זה הסיבה שזה כתוב הסדר, אפשר לעשות את הסעודה כסדר. עניין בסדר. אם כל השנה לפעמים יש, אין זמן, יש תאוות אכילה וזה וזה וזה, לפחות שבסך יהיה סדר, שאנחנו נפצע את הלחם קודם כל, נשבור תאוות אכילה, שזה גם כאילו השבירה של המצב, השבירה של תאוות אכילה, ועד שנזכה ממש להערת הרצון בשעת אכילה, כמו שאנחנו באמת צריכים לעשות את זה כל שנה. כאילו את הצורה הזאת, צורת האכילה בהמתנה, במתינות, ביופי כזה. אבל זה דבר שצריך לבנות, אבל לפחות בראש, בניסן, שזה ראש לכל החודשים, אז לכן אנחנו נזכה לעשות את זה, אנחנו נזכה לעשות את זה לפחות בהתחלה בפסח. יאללה, אתם רואים פה, שומעים איפה אני נמצא. ולכן, לא כל כך קל פה להתרכז. אבל השכנו לגמרי, לפחות שאנחנו זוכים לעשות מה שאפשר אפילו במקומות כאלו. וכן, שבזכות הבינה אנחנו נזכה לפסח שמח. אני מקווה שנעשה עוד וידאו, כאילו עכשיו אנחנו סיימנו עם הנטילה, עם היחץ, עם הכרפס, עם יחץ, עם הבציית הפת. עכשיו בזאת השם אנחנו נתחיל מגיד, שזה ממש קטע מעניין מאוד, שזה כאילו עיקר הסיפור של יציאת מצרים, ובינתיים נענה.